אנחנו תלמידים מכיתת נעמי. אנחנו אינטליגנטים עם בעיות בתקשורת. השיר שאתם רואים הוא קליפ מהופעה לפני שנה. מופע שירי אלכסנדר פן. בזמן המופע הרגשתי שאני בעולם אחר, עולם של רגשות. גם אני, כמו אלכסנדר פן, חוויתי חיים כאלה. של מה? של קושי, כעס, שמחה, עצב, עליזות. זה היה שיר של דינה, אבל הייתי כאילו ה-back-in vocals שלו. היה לי בזה המון התחרבות בשיר הזה. בשנה הבאה נצא לחיים, ויש שני פרויקטים שיכולים מאוד לקדם אותנו. אחד, סדנת דרמה, שבו מגלים את היצירה שבנו, את הרגש שבנו דרך היצירה. והשני, זה מסע או טיול בשביל ישראל, שבו אנחנו נגלה את הקשיים שבנו, את השמחה שבנו, וגם מי אנחנו. בבקשה, תתרמו לנו, אוקיי? אני לא רוצה לאכזב את אמא שלי.